מה נשמע חברים? כאן אני בסרטון חדש. אני בסרטון לומד להראות לכם איך להוריד מפות למיינקראפט. הדבר הראשון, בוא נתחיל. יש כל מיני אתרים של מפות, אני כותב, אני משתמש באתר אחד לרוב. אם אני רוצה פה, אני נכנס לקומפר, כותב מיינקראפט מפס, אוקיי, Enter, וזה, ויש גם מיינקראפט פלנט, שהוא לא רק למפות, גם למודים, כל מיני דברים כאלה. נלך לכאן, השארתי כל מיני מפות, הנה, מפות, גם פה. אני יכול לעשות פה פרקור, סרווייל, אדוונצ'ר, כל מיני PvP, כל מיני דברים כאלה, פאזל, נגיד חדר בריחה, טריוויה, דברים כאלה, גיימס, יש פה PvP, דרופר, אלייטרה, ופה גם אתה הולך למפות, אתה אוכל קטגוריה, ניתן להורדה, ניתן להורדה, ג'אווה, חינם, וכל הזמן אתם יכולים לבחור פה, יש פה כל מיני, אני פחות אבל אוהב את האתר הזה. אתם יכולים לחפש פה, אבל לרוב זה אנשים שבונים, הנה, הוא בנה את זה, ניתן להורדה, פחות זה הוגוורטס, שעושה מיינקראפט, הנה לקי סקאי בלוק, זה יותר טוב. פה אתה יכול לבחור קטגוריה, נגיד אני רוצה פרקור, נראות למטה, יש פה מפות פרקור, כל מיני מפות פרקור, נגיד פטריית פרקור בא לי, אז עשיתי דווקא בא לי. עכשיו פה זה כותב לך בגרסה של מיינקראפט, זה 1.21, הורדות, כמה הורדות יש לזה, מפות פרקור, מתי הוסיף את זה, נגיד את זה הוא הוסיף לפני 6 ימים, אוקיי? 1.21, אני יודע שאני צריך, אני הולך למיינקראפט, אני בוחר 1.21, אוקיי, 2, נעשה הורדת מפה. אם זה שואל אתכם איפה להוריד, פשוט תשימו בהורדות, יותר קל. ואז אחרי זה, אני בווינדוס 11 יש לי את זה, פותח עוד אחד, וכותבים פה אחוז אפ, דאטה אחוז, אנטר, ונקודה מיינקראפט, מגלגלים טיפה למטה, יש פה מודס, טיפה למטה סייב, כותבים על סייב, שזה העולמות, בעצם יש לי פה המון עולמות, יותר מדי אפילו, למפה שהורדנו, שזה אותי, אני אגורר אותה לכאן. אם יש לכם ווינדוס 10, אתם יכולים לעשות ככה כזה, ואז נגיד פה לעשות נגיד את ההורדות, ואז פה ללכת מכאן, לקרוא את זה לכאן, אבל יש, אני אעשה ככה, אני מעביר את זה לכאן, וכאן בגלל זה אנחנו לא מעבירים את זה מיד לכאן, כי אז קשה למצוא את זה. אז מסמן לך בכל לוקחת קליק ימני, בווינדוס 10 פשוט יופיע לכם extract here, מסמן את זה. אם אין לכם קישור לווינרר יהיה בתיאור, אתם שמים את הסימן פה, extract here, לא פייל, here, ועכשיו אחרי שזה סיים, אנחנו הולכים למיינקראפט, שחקן יחיד, ואנחנו בודקים, למפה,
נפרק את זה. לכאן. הנה זה. זהו. זה נכנס. יש לי פה טיפה. אני יכול לשחק. אני שם את המפות האלה שלי. אני צריך ללכת כזה, יש מים וזה. זה. הגעתי, הנה. אני יכול להתחיל את הפרקור. ולסיים אותו. אני זוכר לי תקופה שכל הזמן שכל הזמן הייתי מוריד מפות פרקור. כן, אתם יכולים להתחיל לשחק. וזהו. יאללה ביי. למה יש לי? טוב, יאללה ביי.